שפשוף, שריטה, whatever. כאלה אני יכול למצוא לך עוד 20 בתוך הרכב וזה אוטו חדש. בוא נתחיל קודם כל מהעובדות. רוב הרכבים היום במדינת ישראל, בוא נאמר כמעט מעל 40-50%, אנחנו מדברים פה על רכבי ליסינג. רכב ליסינג, בסופו של דבר, ברגע שאנחנו לא נשלם בעבור המכונה, לא על תחזוקה, לא על טיפולים, לא על קניית הרכב, אינטואיטיבית בראש אנחנו קצת פחות נשמור עליו גם. וככה הרכבים גם נראים בהמשך קדימה, ואם זה מכות קטנות, ואם זה פתיחת דלת, דברים כאלו ואחרים, וזה הכל תלוי באופי שימוש שלנו ברכב. עכשיו תראה, זה נניח רכב שהוא שנת 25, שים לב, יש פה שפשוף, שריטה, whatever, זה לא באמת רלוונטי כרגע. כאלה אני יכול למצוא לך עוד 20 בתוך הרכב וזה אוטו חדש. עכשיו, בחול, הרבה יותר ערניים על הנושא הזה, זאת אומרת, גם על העניין של הצבע, גם על העניין של מכות, גם על העניין של שטיפה. אנחנו אומנם תמיד רוצים שהאוטו שלנו יהיה נקי ונשטוף אותו רק במכון שטיפה ידנית ולא במכונה, אבל בסוף, בתכלס, הרכבים שלנו נראים ככה כי אנחנו לא באמת שומרים עליהם. אנחנו לא משתמשים תמיד בתוספים הנכונים, לא באמת מבינים את המהות של מה זה שריפת צבע, מה המברשות יכולות לעשות לצבע. ושוב, בהזנחות הקטנות, ועוד טיפ קטן, חבר'ה, זה לא טיפ, זה יותר לשים עין. בתור משתמשי רכב, כשאנחנו מגיעים לסופר או לחניון ופותחים את הדלת, תמיד תזכרו, יש שם בן אדם שבסוף אתם פוגעים לו בפח. גם לכם אתם פוגעים, אבל הוא מסכן לא עשה לכם שום דבר. אתם תעצרו את הגלגל הזה, אתם תעצרו את הנראות של הרכבים שלנו.